הרדיו פתוח. ברוך אסקרוב מארח. שלום מאזינות, שלום מאזינים, שלום, ברוך הבא אורחנו דוקטור יפתח גולדמן. שלום וברכה. חוקר, מרצה, וכשאני אומר מרצה אתה רוצה לדייק את זה בהגדרתך האישית, לא אגיד עצמית, רק מורה. נכון. מורה למה? אני מנסה ללמד את אותו דבר שאותו אני חוקר, ואת הדבר שאני גם חי או מנסה לחיות אותו, ואם אני צריך לתת לזה הגדרה קצרה, הייתי קורא לזה סוציאליזם קהילתי או סוציאליזם קהילתני, איזושהי השקפת עולם וגם אורח חיים שמנסה לחבר בין סוציאליזם, בעיקר סוציאליזם כפי שמרקס הניח לו את התשתית, לבין חיי קהילה וחשיבותם של חיי קהילה בחברה המודרנית שלנו. אמרת מרקס, אמרת מילת מפתח בשיחה, לפחות בשלב היציאה אל המרחב, כי אתה התבקשת על ידי הוצאת ספריית הפועלים, הוצאת הקיבוץ המאוחד, סדרת קו אדום, לתת את המבוא, לחבר את המבוא להוצאה המחודשת של הספר הקלאסי, הקפיטל של קרל מרקס. אבל נשוב למורה שבך, מורה למה אמרת? מורה למי? תראה, מקום העבודה העיקרי שלי הוא המכללה האקדמית לחינוך על שם דוד ילין בירושלים, מכללה שמכשירה מורים, פרחי הוראה. מעבר למה שאני עושה שם, אני גם כבר שנים ארוכות נפגש עם אנשים, בעיקר צעירים, אם כי לא רק צעירים, שמחפשים את הדרך אל אותו סוציאליזם קהילתי. אני כמובן לא רק באיזה תפקיד של מורה שבא להטיף איזה בשורה או להטיף איזה תורה, אני שותף, אני כמוהם מחפש דרך, ועיקר ההוראה פה היא בעצם שיחה בין שותפים, שלפעמים אחד בא עם קצת יותר ניסיון או קצת יותר ידע תיאורטי, אבל בכל זאת זו נשארת שיחה. הקפיטל שחיברת לו מבוא מותאם לימינו, שמתייחס לימינו, לחברתנו, כאן ועכשיו כמובן, אבל הקפיטל הזה שחיבר מרקס, אתה מנסה לחבר אותו למחאת הצדק החברתי. מרקס דרש צדק חברתי? הנה כבר אתה פותח לנו עניין מאוד מאוד סבוך ומאוד בעייתי. ראה, קודם כל צריך לומר, הוצאת הקיבוץ המאוחד, ספריית פועלים, הוציאו את הספר בעקבות גל המחאה, זה כי זה מה שהם אמרו לי וזה מה שהם אומרים לכולם. כשגל המחאה של הקיץ האחרון התעורר, הם חיפשו איזה דרך להגיב אליו כהוצאת ספרים, ואחד הרעיונות שהיה על הפרק זה הקפיטל, להוציא מחדש את הקפיטל, ואז גם התחילה באופן ספונטני איזו עצומת גולשים בפייסבוק להוצאה מחודשת של הקפיטל, והם נענו לדרישה הספונטנית הזאת. אין לי ספק שברובד עמוק החיבור הזה הוא נכון והגיוני, אבל צריך לומר קודם כל שברובד הראשוני, החיבור הזה הוא לא מובן מאליו. מרקס כמעט לא השתמש במושג צדק. בוודאי שלא במושג צדק חברתי, שהוא מושג בעיניי מגוחך מעיקרו, כיוון שצדק ממילא הוא תיאור של מערכת יחסים חברתית. המילה צדק חלה רק על שאלות חברתיות. אין משמעות למילה צדק אלא בהקשר חברתי. ובכן, כשאני אומר צדק חברתי, כאילו אמרתי כדור עגול או משולש בעל 3 זוויות. אבל מרקס לא הרבה לדבר על צדק, ואפילו מפעם לפעם הוא מלעיג על אלה שכל הזמן צועקים צדק, צדק, צדק. מרקס דיבר על חירות, מרקס דיבר על חברה שבה בני אדם מגשימים את מלוא הפוטנציאלים שלהם. אלה הדברים שהסעירו אותו, אלה הדברים שריגשו אותו, לא המושג צדק. אמרת נקודות שרבות מהן דורשות פיתוח, אחרת אמרנו אותם ולא הבנו מה אמרנו. אבל זו הייתה נקודה נהדרת, אני חושב שציינת את הנושא הזה של צדק, איך הוא מתייחס, התייחסות ביקורתית, מרקס, לצדק הסורר, הנורמות שניצבות מאחורי הצדק המקובל. בוודאי. כי הצדק הוא הצדק של החזקים. כן. גם את זה הוא מפרק וחושף את התשתיות. כן. אבל אתה הוקסמת ממנו, דוקטור יפתח גולדמן, בין השאר, מעבר לגאונותו, בזה שהוא גם בא עם פתרונות. את זה צריך לדייק. הוא לא בא עם פתרונות במובן של איזשהו מתכון שאותו אנחנו צריכים להגשים על מנת שנחיה בחברה טובה יותר, ראויה יותר וכן הלאה. הוא בא עם יכולת אנליטית מאוד מאוד מעמיקה לנתח ולהראות לנו כיצד
הסדר החברתי-כלכלי של הקפיטליזם מונע מאיתנו מימוש מלא יותר של חיים אנושיים, מונע מאיתנו מימוש מלא יותר של אנושיותנו. עכשיו, אנחנו רוצים לממש את אנושיותנו באופן מלא יותר, אנחנו צריכים להתגבר על הקפיטליזם, להתגבר על הכלכלה שביסודה ההון הפרטי. זה בעצם מה שמרקס אומר. מתכון עקרוני, יותר מעקרוני. ברור שלא מתכון ברמה של מידות ומשקלות, כמה כפיות מכל דבר ודבר. כן, אגב, יש מקום אחד בלבד, ממש מקום אחד בלבד שבו מרקס כותב תוכנית אופרטיבית, זה בסוף הפרק השני במניפסט הקומוניסטי, יש שם תוכנית של 10 נקודות, ומי שיקרא אותה בעיון יגלה דבר די מעניין, דבר שההיסטוריון יגאל וגנר גילה כבר לפני הרבה שנים. בעצם מה שמתואר שם זה פחות או יותר מדינת רווחה קיינסיאנית, פחות או יותר. כלומר, אין שם איזה אוטופיה קומוניסטית ששונה באופן מוחלט מסדרי העולם שאנחנו מכירים. ובוודאי שאין שם משהו טוטליטרי. זה בוודאי. קל וחומר. מרקס היה אנטי-טוטליטר כל כך בנשמתו, שקשה בכלל לדמיין אותו, מקבל על עצמו או מצפה מאחרים שיקבלו על עצמם את הסד של איזה בירוקרטיה מפלגתית שפוסקת בכל דבר ועניין ועל פי הישק דבר. כלומר, האופן, אם לזה אתה מרמז, האופן שבו הוגשם המרקסיזם בכל מיני מדינות עולם שלישי או עולם שני, אפשר לומר עליו הרבה דברים, לא רק שליליים, אבל זה בוודאי לא מה שמרקס ראה לנגד עיניו כשהוא חשב על הגשמה של הסוציאליזם. מרקס הוא חסיד מאוד נלהב של דמוקרטיה ודמוקרטיזציה מעמיקה בכל תחומי החיים. כלומר, הביקורת שלו על הקפיטליזם היא בעצם שהוא לא דמוקרטי. כלומר, הדמוקרטיה נשארת מופשטת, האזרחים יכולים לקבל החלטות בכל מיני סוגיות מופשטות, רחוקות יחסית מהוויית חייהם היומיומית, אבל בשאלות הקיום היומיומי ביותר שלנו. כלומר, מה אנחנו עושים ברוב שעות היום שלנו, בחלק נכבד משעות היום שלנו, שאנחנו הולכים לעבודה, מה אנחנו עושים במקום העבודה? את מי ואת מה אנחנו משרתים במקום העבודה, כמה שעות אנחנו עובדים שם, מה הנכסים החומריים שהעבודה הזאת מעניקה לנו. בכל התחומים האלה אין דמוקרטיה, אין חירות, אלא אנחנו עבדים של ההון הפרטי, מצייתים להון הפרטי ומרבים אותו בעמלנו. זו בעצם עיקר הביקורת של מרקס על הקפיטליזם. אז לבטל את הקפיטליזם על מנת ליצור עוד פחות דמוקרטיה בדמותה של איזה בירוקרטיה מפלגתית יודעת כל ושולטת על הכל, זה בוודאי לא הכיוון שעליו מרקס דיבר, או שעליו מרקס חשב. דוקטור יפתח גולדמן, נולדת בקיבוץ. נכון. ולא נפרדת מן הקיבוציות. קיבוץ, אולי זו ההגשמה היפה מכל של האידיאולוגיה, ושל הקהילתיות. כן, בזה אתה מכוון גם לדבר השני שמעסיק אותי בחיי התיאורטיים והאישיים, נושא הקהילה, הקהילתיות, שזה היבט שבו דווקא מרקס פחות יכול לתרום לנו, לא שהוא היה נגד קהילתיות, אבל הוא גם לא הקדיש לזה תשומת לב של ממש. אנחנו לא מוצאים התייחסות לעניין הזה, בוודאי לא התייחסות מספקת בכתבים שלו. כן, בפירוש. אני בן קיבוץ וחייתי בכל חיי עד כה כחבר קיבוץ מסוג קצת שונה, והדבר העיקרי שמעסיק אותי בחיי התיאורטיים הוא שאלת השילוב בין סוציאליזם לבין חיי קהילה. האם הקיבוץ היה שילוב כזה? עד כמה הקיבוץ היה שילוב כזה? זו שאלה סבוכה. ממש בקרוב אמור לצאת לאור ספר שלי שיקרא הקיבוץ כאוטופיה, שעוסק בדיוק בשאלה הזאת. אנחנו יודעים שיש... אתה גם עשית סדרת שיחות באוניברסיטה המשודרת של גלי צהל. כן, הספר מבוסס על סדרת השיחות האלה שהיה לי תענוג לעשות אותה, היה לי נורא מעניין לעשות אותה. היה מעניין לשמוע. תודה. יש מי שאומר, יש סוציאליסטים, קומוניסטים, מרקסיסטים, שאומרים שהקיבוץ ממילא אף פעם לא היה סוציאליזם ולא התכוון להיות סוציאליזם, אלא היה איזה פרויקט לאומי, יש אפילו שאומרים לאומני, בתחפושת סוציאליסטית. זאב שטרנל, פרופסור זאב שטרנל מאוניברסיטה העברית, כתב את זה לפני שנים באיזה ספר עב כרס שעורר איזשהו פולמוס. אני לא חושב שהטענה הזאת נכונה, אבל אני גם לא חושב שאפשר לפסול אותה על הסף. הקיבוץ היה הגשמה של חיי שיתוף, ובכך אין ספק.
לצערנו, לא לצערנו, רוב הקיבוצים היום כבר לא מקיימים את התיאור הזה, את המאפיין הזה, אבל נניח שנדבר על הקיבוץ של פעם, הוא היה הגשמה של חיי שיתוף. עד כמה הוא גם היה הגשמה של סוציאליזם, זה תלוי בשאלה מה אנחנו מבינים במילה סוציאליזם. ובאיזה מדור אנחנו ממקמים את הסוציאליזם? במדור מטרה, כמו שמרקס, אני חושב, מטרתו היסודית הייתה, כפי שחשף גם פרופסור שלמה אבינרי, בכתבי שחרות, מטרה הומניסטית, מעל הכל. להחזיר את האדם אל עצמו, האדם היוצר, האדם שמקבל החלטות על חייו, ולא משועבד ולא מנוכר לחברה ולעצמו, בעצם לטבעו היסודי. נכון. זה סוציאליזם כמטרה, ובאמת מטרה מספיקה. ויש את מי שרותם את הסוציאליזם כאמצעי. אם אתה תארגן את האנשים בצורה סוציאליסטים, תהיה יותר אפקטיבי בהשגת המטרה. בין אם המטרה היא ימנית, שמאלית, צפונית, דרומית. כן, אני חושב שסוציאליזם... לאומית. סוציאליזם מהסוג שאתה תיארת, אי אפשר לקרוא לו סוציאליזם. כלומר, סוציאליזם שהמטרה הסופית והאחרונה שלו איננה האדם, וחייו של האדם, ועושר חייו של האדם, הוא לא סוציאליזם, הוא אולי משהו אחר בתחפושת סוציאליסטית. אנחנו יודעים כבר, ראינו כמה וכמה משטרי רשע, זה הרעיון, כן, נציונל סוציאליסטי. אבל נדמה לי שבתנועה, בקהילה הרחבה, או קהילת הקהילות, שאתה בא ממנה, התנועה הקיבוצית, חלק מאפילו הפרוטוקולים של שיחות, קיבוץ שיחות נפש, זה היה אפילו הווידוי, כמו שסיפר מוקי צור, בסדרה שאנחנו עשינו כאן ברשת א', על הווידוי, מול אולי קיבוץ יותר משימתי, כפי שטרומפלדור רצה בו, אבל הווידוי, ואם תרצה הדוגריות, או אם אנחנו נרצה הדוגריות, היו חלק בלתי נפרד, עד כדי שזה בכל זאת גם הייתה מטרה בפני עצמה, ולא אמצעי לכיבוש הארץ רק. נכון, ולכן אני לא מקבל את הפסיקה שאומרת שהקיבוץ היה, שהסוציאליזם בקיבוץ היה אמצעי בלבד. מבחינה הזאת אין לי ספק שהקיבוץ היה ניסיון להגשמה של חיים הומניסטיים ראויים יותר לבני אדם. אולי בניגוד לאופן שמציירים אותו היום באידיאולוגיה המקובלת בדרך כלל, ובכל מיני סרטים ותוכניות טלוויזיה חדשות לבקרים. אני חושב שהקיבוץ היה ניסיון אמיץ מאוד, אחד הניסיונות היותר אמיצים במאה ה-20, להגשמה של חיים הומניסטיים, של חיים אנושיים ראויים בין בני אדם. ובכל זאת סימני השאלה לגבי הסוציאליזם מתעוררים דווקא במקומות אחרים. מבחינתי הם מתעוררים קודם כל בשאלת מחויבותו של הקיבוץ כלפי החברה הכללית, החברה הסובבת, כלפי העם היושב בציון או כלפי האנושות כולה. אין ספק שמגויס מאוד במחויבות חברתית עמוקה לחברה הסובבת, אבל אם הוא היה מגויס למחויבות סוציאליסטית בחברה הסובבת, כלומר, האם המטרות שהקיבוץ התגייס להילחם למענן מחוץ לגדר הקיבוץ, כאשר כבר לא מדובר על היחסים בין השותפים בתוך הקיבוץ, האם היו אלה מטרות סוציאליסטיות? הקיבוצים התגאו אז, ואגב מתגאים עד היום, באחוזי הקצינים ביחידות הקרביות שבאים מהתנועה הקיבוצית, ואני אגב לא מאלה שמזלזלים בזה, אני חושב שחשוב צבא חזק וחשוב קצינים בצבא הזה, אבל האם זה מספיק? מה אם למשל מאבקי עובדים, מאבקים להעלאת שכר המינימום, מאבקים לרפורמה במס לטובת העובדים על חשבון בעלי ההון? איפה הייתה התנועה הקיבוצית בכל המאבקים האלה, והאם בכלל הייתה שם? אוקיי, אז הנה, אני מזכיר את הקיבוציות כרעיון שהוא לא בלעדי רק לקיבוץ. כמו שציבור רחב של יהודים אומר, סליחה, התנ"ך איננו מונופול של מפלגות דתיות, או של חובשי כיפות בלבד, הוא של כולנו. אז הפעם הרעיון הציבורי כמוצר צריכה ואימוץ מן הכיוון העירוני. Okay. בעיקר שאנחנו אחרי הקיץ של 2011, ורואים שהשיטה של אגואיזם הסתדר ככל יכולתך, נאמר כך, אפילו כרף מאוד נמוך, זו שיטה שאיננה מצליחה לגבי אחוז עצום, ציבור עצום. Okay. אז מדוע איננו מאמץ את הרעיונות הקיבוציים בכל מיני גזירות מקוריות, ואינני מדבר רק על החיים הקומונליים, הקיבוציים בעיר, כפי שאתה מימשת. בבית שמש, אם אינני טועה. בקיבוץ העירוני תמוז בבית שמש.
ויש הרי גם בסדרות, קיבוץ, ויש עוד. אני מדבר למשל, אתה התייחסת לזה באתרך, באתר האינטרנט שלך, במאמר שכתבת, ראית יוזמה לבישול משותף שעשו בסדרות רוטשילד במאהל, את כל הרעיון מגולם. אפשר באותו אופן להקים בית, לא רק לקנות, להקים אותו אולי, ועוד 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 ועוד. מדוע העיר, בני העיר, אינם מאמצים חשיבה קיבוצית, חשיבה קבוצתית, קהילתית? תראה, אתה שואל שאלה קשה ושאלה גדולה. הרי בשלו התנאים. ובאמת השאלה המעניינת היא, האם עכשיו זה מתחיל להשתנות? כי אין ספק שהם לא אימצו, לא רק שלא אימצו, אלא מסגרות קהילתיות בחברה הישראלית נמצאות בתהליך ארוך שנים של פירוק ואובדן והיעלמות. הרי החברה הישראלית בראשית דרכה הייתה מאוד קהילתית, בכל מיני מאפיינים של שיכוני עובדים וצרכניות קואופרטיביות ושכונות קהילתיות במאפיינים שונים, לאו דווקא בקיבוץ. וזה הלך ונעלם, זה הלך והידרדר, הלך ונשחק, עד כדי כך שהיום גם הקיבוצים והמושבים כבר ברובם קשה לדבר שם על מאפיינים קהילתיים חזקים מאוד. אתה יודע, באופן אבסורדי או פרדוקסלי, כשקיבוצים מתפרקים מהשיתוף, הם בדרך כלל מעלים על נס את מושג הקהילה. הם אומרים, אנחנו מקימים קהילה. קהילה היום משמשת כדי לתאר את פירוקה של הקהילה. אבל שמתי לב אגב, ואל תקטע את המהלך שאתה מפתח, שיש אבסורד מסוים, אבל הוא עקבי מאוד, שהקיבוצים ששומרים על השיתופיות הגבוהה ביותר, הם העשירים. צריך להיות קיבוץ מבוסס כדי לאפשר שיתופיות. מה תאמר על זה? אז זה קל לי לחזור למרקס. מרקס הניח כמובן מאליו ששפע חומרי הוא כמעט הייתי אומר תנאי הכרחי לסוציאליזם. אוקיי? קודם כל צריך שיהיה שפע, צריך שיהיה מה לחלק, ואז אפשר לעשות סוציאליזם. זה קצת הפוך מאיך שבדרך כלל אנחנו מפרשים. יש איזו התרפקות רומנטית על הסוציאליזם של הדלפונים, ותמיד נותנים את קבוצת גניה כדוגמה. חברים שלי שהם יותר בקיאים ממני בהיסטוריה של תנועת העבודה, כלומר ממש היסטוריונים של תנועת העבודה, אמרו לי שזה מיתוס. כלומר זה מיתוס שאלתרמן ברא בכנרת שלו, או אחרים ברו, הסיפור הזה של הדלפונות. דגניה הצליחה כלכלית מהרגע הראשון, אוקיי? ואולי זה מה שאפשר שם את השיתוף. אכן, אין ספק, כדי לעשות סוציאליזם צריך שפע, כי סוציאליזם הוא אידיאל של שפע. לאו דווקא שפע חומרי, במובן המקובל היום, שיהיה לנו מוצרי צריכה וגאדג'טים וכל מיני צעצועים אלקטרונים לשחק בהם, אבל בפירוש שפע שמאפשר חיים אנושיים ראויים. ככה שזה לא מפתיע אותי שדווקא הקיבוצים שיש להם מבוססים יותר כלכלית, יותר קל להם לשמור על חיי השיתוף. ונשוב לציר של העיר. כן, ואתה שואל למה העיר... כן. אז קודם כל אני הייתי רוצה לבקש ממך לא... החבר'ה הצעירים, הפתוחים שהם רוצים... כן, אז אני ממך לא להמליץ להם לאמץ אידיאלים קיבוציים. למה? כי המילה קיבוץ כבר צבועה בגוון מאוד מאוד מסוים. מי ששומע קיבוץ רואה רפת. יש איזו אגדה שאנחנו נוהגים לספר בתמוז, או נהגנו לספר בתמוז, אני לא יודע אם היא הייתה באמת, אבל זו אגדה שכשראשוני תמוז באו אל הבלוק המגורים שבו התגוררנו, שאלו אותם הילדים שם, מה אתם תעשו פה? אמרו, נעשה קיבוץ, הסתכלו ושאלו, איך תעלו את הפרות לקומה הרביעית? אוקיי? אז כששומעים קיבוץ חושבים על רפת, ואף אחד לא ילך להקים רפת בלב העיר. כן, השאלה המעניינת היא למה אנשים בחברה העירונית לא מצליחים לייצר בתוך הסביבה העירונית יותר חיים קהילתיים. יכול להיות שמה שקרה בקיץ האחרון מוליד איזשהו שינוי גם בכיוון הזה. כי מה שאנשים גילו בקיץ האחרון זה בין שאר דברים, גילו הרבה דברים בקיץ האחרון, אבל אחד הדברים שגילו במחאה הזאת זה את הכוח האדיר של הצוותא. של לעשות דברים ביחד, לא רק לעשות דברים לבד, לא רק לקנות ולמכור, לא רק להיות חבר במועדון צרכנים, כמו בכל סופר יש את מועדון הצרכנים. מה זה אומר מועדון צרכנים? מועדון צרכנים זה שכל חברי המועדון, כל אחד מהם עומד בפני עצמו מול הנהלת הסופר ונהנה מההנחות והמבצעים. אבל המילה מועדון גזורה מהמילה ועד, התוועדות, ביחד, צוותא, ואת זה אין לנו, את זה אין לנו בחברה העירונית. לפעמים מרגישים את החוויה הזאת באיזו התגייסות למאבק פוליטי או חברתי, כמו שהיה בקיץ האחרון, כמו שהיה אגב במאבק של עיר לכולנו בתל אביב, פתאום כל מיני תל אביבים סביב הקמפיין הזה של עיר לכולנו, ההרצה של דוב חנין לראשות העיר,
הפרויקט נכשל, אבל החוויה נשארה. מה הבעיה? שזה חוויה של איזה רגע של התעלות, של רוח קרב, של התגייסות טוטלית שיכולה להחזיק מעמד חודש, חודשיים, ואחר כך כל אחד חוזר לענייניו. השאלה היא איך מייצרים חוויה קהילתית ביומיום. אני חושב שמרקס, על התקופה שלו, נתן תשובה. והיא? הקמת מפלגה. בדיוק. ואני לא נגד הקמת מפלגה, אני בעד הקמת מפלגה, חייבת הוא עשה את המעבר מן האידאה, כן. אל הפרקסיס, אל ההגשמה בפוליטיקה, ואפילו עם זרזות. כלומר, זרזות, כלומר, עם אוונגרד שלא יחכה שזה יקרה מאליו. בוא נזהר, האוונגרד זה לא מרקס, האוונגרד זה לנין. בבקשה, אבל משמר קדמי, נפרק את המילה כמו שהיא, משמר קדמי שלא מחכה למקריות שמישהו פתאום יציף להכרה את הניסוח, אלא פשוט יושב וינסח. ראה, אין ספק, הפרויקט הגדול של מרקס, לא הפרויקט התיאורטי שלו, הפרויקט המעשי שלו, הוא פוליטיזציה של המאבק החברתי, פוליטיזציה של הסוציאליזם, פוליטיזציה של מעמד העובדים, שהוא קרא לו פרולטריון. להכניס את כל הדברים האלה אל תוך הפוליטיקה. זה מה שמרקס עושה. כשמרקס מחבר את המניפסט הקומוניסטי, הוא כותב אותו עבור קבוצה של סוציאליסטים שישבו בלונדון, והוא היה אחד מהם, שהיו מאוד אפוליטיים, שדיברו על סוציאליזם כאיזה רעיון רוחני וכן הלאה. מרקס עושה פוליטיזציה של העניין הזה, ואתה צודק, וזה בעיניי אחד מההישגים הגדולים שלו, ואחת מהתרומות המשמעותיות שלו, בצד תרומות תיאורטיות, לתנועת הפועלים ולסוציאליזם. אני תמיד הוקסמתי ממשפט שמוריי לימדוני, מפי מרקס, שהמבחן העיוני הגבוה ביותר הוא המבחן המעשי. נכון. זה שיש מבחן מעשי והוא קשה ידוע, אבל שהוא גם אתגר עיוני, אתגר ערכי גבוה יותר. בפרקסיס, כן. ואתה יותר ממהנהן, דוקטור יפתח גולדמן, כי אתה למעשה פועל בדרך הזו. כן. בחייך האישיים. כן, תראה, לדבר על חיי האישיים בתוכנית הזאת זה מעט מורכב, אני בדיוק לא, כי אחרת זה רק מטיף בתוכנית רדיו. שינויים דרמטיים. אולי צריך לומר לשם הגילוי הנאות, אני לא רוצה שעל זה יהיה עיקר השיחה שלנו, שבימים האלה שאנחנו מדברים זה ימים שבהם אני עוזב את קיבוץ תמוז אחרי שחייתי שם בעצם כל חיי הבוגרים, 22 שנים. המשפחה עוזבת? כן, אנחנו עוזבים. נסיבות העזיבה הן מורכבות, אני לא הייתי רוצה להיכנס אליהן כאן, אבל הן לא נובעות, אני יכול לומר, להבטיח, הן לא נובעות מאיזה משבר אמון בסוציאליזם הקהילתי, אלא מאיזשהם בעיות שנוצרו בקונסטלציה המאוד מסוימת של הגשמת הרעיונות האלה בקיבוץ תמוז. ואני מקווה שנוכל להמשיך ולהגשים אותם גם במקומות אחרים, באופנים אחרים. אז אולי אני אעלה סברה שהבעיות הן לא בקיבוץ תמוז, אמרת, אז אולי בסביבתו של קיבוץ תמוז, הכנו שתול בבית שמש. כן, אז זהו, היום בית שמש נעשתה תופסת מקום מרכזי בכותרות. אבל זה הרי היה הרעיון, להגבהם זה אתגר, ולהשפיע ולתת אפשרות נוספת. נכון. ואחרת. אבל הרעיון של קיבוץ עירוני, ובעיניי זה, וחשוב לי להתעכב על זה, לא בגלל נסיבות חיי האישיות, וגם לא כדי לצדק החלטות שאני עושה, אלא כי זה עניין חשוב ועקרונית. הרעיון הוא ליצור קהילה שמצד אחד יש לה חיי שותפות פנימיים, ומצד שני היא מאוד מתקשרת ומדברת בגובה העיניים עם ציבורים אחרים בקהילה הרחבה יותר של העיר שבה אתה נמצא. היכולת הזאת לתקשר בגובה העיניים עם ציבורים אחרים, בבית שמש היום הולכת ועובדת, לא כל כך בגלל שיש יותר ויותר חרדים, אלא בגלל שיש פחות ופחות חילונים ומסורתיים, אנשי מעמד בינוני, שכשבאנו לבית שמש לפני 20 שנה, היו שמה והצטרפו, ובאו אחרינו לבית שמש, ואפשר היה איתם לעשות קשרים קהילתיים רחבים יותר. היום זה הולך ונעשה. אבל יש משהו משונה, כשבוחנים את זה מזווית מושגית מנותקת. הציבור החרדי הוא ציבור קהילתי. היה צריך להיות סוג של בן ברית. אני רק יכול לומר... למי שמטיף לקהילתיות. אני רק יכול לומר לך כמה דברים. א', אין ספק שיש הרבה מאוד מאפיינים קהילתיים שחבל שאנחנו לא מצליחים לחקות אותם בחברה החילונית כפי שיש לציבור החרדי. זה בא עם עוד כמה דברים. הכרטיס יש בו עוד כמה דברים וכדאי לשים לב לזה. האם אנחנו רוצים חברה שיש בה חוסר שוויון מוחלט בין נשים לגברים? האם אנחנו מוכנים
לשלם במטבע של שוויון לנשים כדי לקבל קהילתיות. אתה מוכן לזה? אני לא מוכן לזה. בקהילה שלי נשים וגברים צריכים להיות שווים זה לזה. האם אנחנו מוכנים לשלם במטבע של אובדן האינדיבידואליזם? של פסיקה של איזה רב ופוסק. ראה, אחד הדברים שאני הייתי הכי גאה בהם בתמוז, אני חושב שהצבעת על זה... שבתמוז, תרשה לי עוד משפט, בטח. בתמוז מעולם לא היה גורו, ולא היה רב, ולא היה מורה דרך. תמוז זה קהילה שיתופית של אינדיבידואליסטים קיצוניים, וזה מה שאני מחפש. לכן, מה שיש לחרדים להציע, דפוסים של קהילתיות וכן הלאה, יש הרבה מה ללמוד מהם. עד כמה הם יכולים להיות שותפים, אני שם את זה בסימן שאלה. אני חושב שבכתבך הצבעת על זה יפה יפה בהשוואה, בניגוד, בכיתוב של תפיסת המדינה על פי אפלטון, מול זו שעל פי אריסטו. כן, זה בהקדמה לקפיטל, כן. נכון. אצל אפלטון יש איזה אידיאל פוליטי של שכבת מנהיגים יש יודעי כל... שם רב שיודע הכל, זה המלך הפילוסוף. המלך הפילוסוף. שצריך לומר כמובן שהוא פועל לטובת עמו, הוא לא איזה עריץ שדואג לאינטרסים הפרטיים שלו, הוא משקף את האמיתות הנצחיות, ולכן בעצם פועל לטובת כולם. ואצל אריסטו יש דמוקרטיה, הדמוקרטיה של אריסטו היא לא ראויה לחיקוי, אבל הרעיון הדמוקרטי, בסדר, אבל כשאתה בא להגשמה, והרי שיבחנו את המעלה הזאת, אז צריך, המועדון צריך גם ועד, עוד גזירה מאותן אותיות. והוועד, הוא כבר עושה פוליטיקה, לפעמים של הוועד, ולא של הציבור כולו, ומה לנו כמו מה שהיה בברית המועצות, הרי זה גם הייתה מפלגה, ומזכיר מפלגה, ואיזה ועד נשלח הרי לא יכול להיות ש200 מיליון, או 100 ומשהו מיליון, יהיו כאספה. נכון, ולכן המבחן הוא גם בקונקרטי, ולא במה שכתוב בספר החוקים, אלא באופן שבו זה מתגשם. אז טוב, הבעיות באמת מוכרות, אבל, נשוב ל-2012, האמת שהיום אלמנטים של דמוקרטיה ישירה אפשריים בקצה האצבע שנוגעת בפלאפון. כן אפשר לעשות אספות קבוצתיות של דמוקרטיה ישירה. אני חושב שההקהלה אל סדרות רוטשילד וסדרות כמו רוטשילד, גם כן כמובן ידוע שנשענה על זה. אז נשוב אל הקושי הגדול הזה של כאן ועכשיו, ואיך אולי אם צריך... לעזור להגיע לפתרונות הקבוצתיים הקהילתיים. מה צריך לעשות? אוקיי, אני רוצה קודם לחזור באמת, השאלה הזאת נורא חשובה, אבל סתינו לסיפור בית שמש, והסיפור האישי שלי בבית שמש, והחרדים בבית שמש, אז בואו נחזור רגע לשאלה שהעליתי, איך מתרגמים את רגש ההתלהבות מאיזה מאבק פוליטי שהיינו ברחובות ופגשנו זה את זה והתחבקנו כאחים, ועכשיו איך מתרגמים את זה לפרקסיס יומיומי בשכונה שלי וברחוב שלי ובעיר שלי וכן הלאה. אז יש המון המון ערוצי פעולה אפשריים. בבתי הספר, מעורבות הורים, מעורבות, לא התערבות כוחנית ואינטרסנטית, אלא מעורבות אמיתית של הורים בבתי הספר של הילדים שלהם. גינות קהילתיות, אפשר להקים מקולות, צרכניות קואופרטיביות, אפשר למצוא כל מיני אופנים, אפילו ועד הבית הישן והטוב, אופנים של שיתוף פעולה חברתי, שבו אנשים יכולים לצאת מדלת אמותיהם, להשתתף עם אחרים ולעשות משהו ביחד. אבל הם יוצאים מדלת אמותיהם בבית המשותף. הם יוצאים ממנו ביחד כדי לחפש חברת ניהול. נכון. או הזדמנות אחרת שהם יוצאים ממנו ביחד, זה כי צריך להיאבק באיזה מגמה של העירייה שחייבים עכשיו להילחם בה. אנשים מתגייסים למלחמה, או מתגייסים באמת למצוא את חברת הניהול, אבל לפעמים אנשים גם מגלים את החדווה ואת היצירתיות ואת העניין שבלעשות דברים ביחד. אחרת לא היו תיאטרוני חובבים, אחרת לא היו בכלל גינות קהילתיות, אחרת לא היו כל מקומות המפגש והיצירה המשותפים. מה הבעיה? הבעיה שבחברה שלנו זה הולך ונדחק אל השוליים של השוליים של השוליים. פעם בשבועיים באיזה ערב אתה הולך ועושה איזה חוג, אני יודע מה, לימוד טקסטי משותף. ואני שואל איך מחזירים את הביחד הזה אל רקמת החיים הממשית, היומיומית, אל החיים המעשיים שלנו, יכול להיות שכתוצאה מאירועי הקיץ האחרון, ישראלים יתחילו לחפש את הדבר הזה. אני קראתי לא מזמן על קבוצה מאשדוד, שהתחילו במאבק החברתי של הקיץ האחרון, והיום הם החליטו שהם רוצים להקים קיבוץ. אנשים שאין להם שום רקע קודם, לא בסוציאליזם ולא בקיבוץ, החליטו שהמסקנה שלהם מאותה חוויית ביחד של הקיץ, זה שהם רוצים להמשיך את זה הלאה. לדעתי, בזה שהם עכשיו מחפשים להם איזה גבעה בגליל או בנגב להקים עליה קיבוץ, הם מפספסים
מאוד בגדול, אבל עצם המוטיבציה שלהם לשמר את הביחד, היא דבר שמאוד משמח אותי. באחת השיחות עם לובה אליאב, עליו השלום, המסקנה הכי גבוהה שהייתה בסיום, שחיים אנושיים, הוגנים, קבוצתיים, חייבים מצע או פלטפורמה קרקעית, פיזית, מקום. ולכן ההתיישבות חוץ מכיבוש הארץ, או הכנסת חיים באדמה, בגבולות, בין הגבולות, היא הרבה יותר גבוהה מאשר גובה הקרקע, או עניין נדל"ני שמסתכלים. זה איזה סוג של מצע עליו אפשר לקיים את היחסים הנכונים. אפשר גם להוות, אבל זה זקוק לאיזשהו תווך, כמו שהדיבור שלנו זקוק לאוויר, כדי לשאת את התנודות. אני רוצה לשאול... אז זה היה על ההערה שלך שמחפשים מקום וזו שגיאה. אבל צריך מקום, נכון? אז את הצריך מקום הזה אפשר לפרש בשני אופנים. אפשר לפרש שאי אפשר להגשים אידיאלים באוויר. לכתוב אידיאלים אפשר באוויר, בספר, באינטרנט. להגשים אותם צריך בקונקרטי. קונקרטי, כמו באנגלית, concrete זה בטון. צריך שיהיה שם בטון, אוקיי? וזה מאוד מאוד נכון, ואני מסכים לזה לחלוטין. אבל האם המקום הזה צריך להיות כפר? האם המקום הזה צריך להיות איזה קאנטרי? לא, אתה כבר הוכחת שלא. חלוצה, הוכחת שלא, לא, זה מאוד מאוד חשוב. כי אם הגשמה של חיי שיתוף זה רק ללכת אל הקאנטרי ולהקים כפר, הרי ששיתוף היום, אני לא חושב שזה כך, אבל אם נניח שזה כך, אז שיתוף היום הוא דבר מסוכן, הוא אנטי-אקולוגי. ישראל היא מדינה צפופה מאוד, יש לנו מעט מאוד כפר, את מעט הכפר שיש לנו צריך להשאיר כדי שיהיה לנו בשבתות לאן לטייל, ואנשים צריכים לגור בסביבה אורבנית בבנייה צפופה. אין פתרון אחר, יש לנו פה המון בני אדם ומעט קרקע בשבילם. מי שעכשיו רוצה להגשים חיי שיתוף בכפר, כבר בעצם האמירה הזאת אומר משהו לא מתחשב כלפי יתר החברה. וזה לא אומר שאנשים כמו אבא ואימא שלי שגרים בקיבוץ יטבתה, אני מצפה מהם עכשיו לקום ולנטוש את קיבוצם. אבל אני כן מצפה מאנשים שהיום מחפשים איך להגשים חיי שיתוף, שיחפשו את זה במקום שבו באמת אפשר לעשות את זה, כלומר בעיר. אז נאמר שעכשיו בנס ציונה, בונים בניין בין 27 קומות. הקומות מספר 7 עד 18 למשל, יכולות מתוך בחירה וולונטרית להחליט לקיים חיי קהילה. כן, בפירוש. צריך להתחיל מהדברים הקטנים, לא בלהכריז אנחנו מקימים קהילה, וגם לא בלהכריז אנחנו יוצרים פה עכשיו איזו שותפות טוטלית מוחלטת, שופכים את כל המשכורות האישיות שלנו לסל אחד. אגב, ממה שאני ראיתי בימי חיי עד עכשיו, העניין הזה של שותפות בכלכלה, הוא מרתיע אנשים בצורה, ממש, זה משקף עד כמה נהיינו עבדים לאליל הזה של הרכוש הפרטי. שותפות ברכוש הפרטי, אנשים לא מגיבים לזה בביקורת, אלא מגיבים לזה בבעתה, בפניקה, כמעט כאילו הצעת שותפות אירוטי בנשים. אוקיי? זה נתפס משהו מאותו סוג, משהו לא מוסרי כמעט. אז אני רוצה קודם כל להציב כבר סימן שאלה על השותפות האירוטית, האם זה כל כך לא מוסרי, אבל נניח לא נלך עד לקצה הזה, ולומר אין שום דבר לא מוסרי בשותפות כלכלית. אבל מה? בתוך עמי אני יושב להכיר במגבלות המציאות. אנשים, הדבר הזה, הרעיון הזה, של להשתתף במשכורת הפרטית שלי, נראה להם משהו בלתי סביר, הם לא יוכלו לשאת את זה. אז בואו לא נתחיל. רגע, הם לא זוכרים, רבים מהם לא זוכרים שהם עושים כך בלי להיות מודעים שהם עושים כך? בהסכמים קיבוציים. אוקיי, אז א' גם הם מקבלים שכר מסוים שמוכתב לפי חוברת מסוימת שהיא ביטוי להסכמיות שהייתה קודם בין נציגי עובדים כלליים, נגיד. אם נחזור למרקס, אז הרי מרקס בעצמו מראה לנו שכל סדר החיים הקפיטליסטי הוא בעצם שיתופי, אנחנו שותפים בכל כך הרבה דברים, זה הסדר הכי שיתופי בהיסטוריה, זה כבר לא המשקים האוטרקיים הקטנים הפרטיים של פעם, אלא זה מנגנון שיתופי ענק, אנשים כל הזמן משתתפים. האידיאולוגיה הקפיטליסטית הצליחה להפוך את השיתוף למשהו שלא יעלה על הדעת, שהוא בלתי נסבל, ואז אנשים אומרים, נו, מה, אין לי ברירה, אני משלם ועד, אין לי ברירה, אני משלם מיסים, אין לי ברירה זה, אבל עכשיו שאת המעט, את כבשת הרש שנותרה לי אחרי שקיצצו את כל זה, שאני אלך ואחלוק את זה איתך, זה לאנשים נורא קשה. אני רוצה, מסיבות חינוכיות, פרקטיות, להיות אמפתי לקושי, אז זה לא לזלזל, ולא לבוז לו, ולומר לאנשים, בואו תתחילו בקטן.
תתחילו בגינה קהילתית מתחת לבית שלכם. תתחילו בצרכניה קואופרטיבית, תתחילו בקרפול של מכוניות. למה כולם צריכים לנסוע לעבודה מאותו מקום לאותו מקום, שכל אחד נוסע באוטו שיש בו עוד 4 מקומות ריקים? במעורבות, אבל באמת מעורבות שיתופית. וצריך את משאביו, הכוונה זמנו, ריכוזו וכן הלאה, לרתום לטובת ניהוג המכונית, בדיוק. כשיכול היה 1 מ-100 להספיק נכון, לכך. נכון. אז יש הרבה אופנים לעשות חיי שיתוף בלי להגיע לדבר הכל כך מפחיד הזה של להשתתף בהכנסות. כמובן שבאיזשהו שלב גם צריך להתייחס להיבט הכלכלי, אין מנוס מזה. זאת אומרת, אם עושים משהו ביחד, אז יש לו גם דרישות, צריך להשקיע בו כסף. איך משקיעים את הכסף? אז יש לי שאלה בעניין הזה, דוקטור יפתח גולדמן, אנחנו נזכיר, חוקר ומרצה, מורה, לסוציאליזם, לקהילתיות, וגם למיזוג האתגרי של השניים, סוציאליזם קהילתי. ועל כך אשאל, אולי אחד הפתרונות האפשריים הוא פשוט הפתרון המידתי. זאת אומרת, אדם אומר, מה, אני אחלוק את משכורתי איתך? אז אולי חלק ממשכורתי. הרי ממילא זו השיטה שעושים עם מיסים. אז חלק, ועדיין יהיה חלק שמבטא את מאמציי, לעומת עצלנותו של האחר, יהיה ביטוי ושיקוף לכל אחד מהמרכיבים המתחרים האלה. ראה, ברוך, עכשיו אתה מציב אותי בפני דילמה. האם להתעמת איתך על העניין התיאורטי, האומנם הסך ההכנסות שלך משקפות את אישיותך, מאמציך, לעומת העצלנות של הזולת, שזה קשקוש מוחלט, והייתי יכול להסביר פה את ההיבט התיאורטי למה זה לא נכון, או... לא, זה היה ביטוי די טיפוסי, למדוע שאני אשא על גבי את העצלנות שלך, לא את אותך, ואני כמובן בעל אינטרס למצוא עצלנות אצלך. אז בדיוק, אבל אם אתה גם בעל אינטרס למצוא איתי חיי שותפות וחיי קהילה, צריך למצוא לזה איזה פתרון. אז אני יכול לנסות להסביר מדוע זה מגוחך לטעון שתלוש הבנק שלי מייצג את אישיותי, הרי זה מופרך לחלוטין וזה מקרי לחלוטין. אני יכול גם להיות אמפתי לחשש הזה או לאמירה הזאת ולהגיד מה שאתה אמרת, אוקיי, אז לא את כל משכורתך, אבל אז אנחנו צריכים לחשוב על איזשהו מס קהילה. ומיד עולה השאלה הבאה, מס הקהילה הזה יהיה יחסי או פרוגרסיבי? אוקיי? ככל שאנחנו מדברים על מיסוי פרוגרסיבי מעמיק יותר, אנחנו כבר מתקרבים לחיי שיתוף מלאים. זה מה שניסתה לעשות הסוציאל דמוקרטיה הוותיקה, הישנה והטובה, כפי שהוגשמה במידה מוגבלת מאוד בישראל, אבל מוגשמת עד היום במדינות צפון אירופיות. מיסוי פרוגרסיבי עמוק מאוד ואינטנסיבי מאוד, הרי הוא יוצר מידה מאוד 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 גדולה של שיתוף בין הבריות. משום שכולנו מעבירים חלקים נכבדים מההכנסה הפרטית שלנו לצרכי הכלל, והחלק הזה גדל באופן פרוגרסיבי ביחס לגודל ההכנסה שלנו. אתה יכול להעלות בדעתך שיכולה קהילה שדוגלת בשיתוף, או במידה מסוימת של שיתוף, לקיים אותו, להגשים אותו בלי משטריות, בלי אכיפה? את זה אני לא צריך להעלות בדעתי, זה אני רק צריך להעלות בזיכרוני. אני ראיתי קהילות רבות כאלה, הייתי חבר באחת מהן במשך 20 שנה, אין לי שום סיבה לפקפק בזה. אין צורך במשטריות, ואין צורך באכיפה במובן המקובל. אבל כאשר אתה פונה אל הציבור שלא הקים קיבוץ ולא נולד בקיבוץ, תקפו את הנושא הזה על ידי יבוא של מושג, כנראה מארצות הברית, תיאוריית הפרי ריידר, שיש הרבה תיאוריות מקסימות, שבהסתכלות מקרו נותנות לנו הצעות איך לנהל באופן אלטרנטיבי את החיים של הקבוצה. אבל צריך לשכנע את האנשים שיבחרו בזה, וירתמו את משאביהם, משכורתם או כל משאב אחר, ואז מפתה, את כל אחד מהם אמורה לפתות תיאוריית הפרי ריידר. אני בעד שאתה, ואתה וההוא וההוא, כולם ייתנו מס שיתופי, אבל למה אני? הרי אם אני לא אתן את שלי, העסק גם יעבוד. התיאוריית הטרמפיסט. כמו ששמעתי שגם יש איזה קיבוץ כלשהו, הרבה עירוניים באים אל הקיבוץ, כי יש שם השקעה בקהילה, גם בצד הפיזי, הירוק וכן הלאה, אבל מאוד רוצים שיוקטן המס שהולך לכיוון הזה. ליהנות מזה, כן? ממה ששתלו קודמיהם, אבל הם מצידם
אם אפשר להקטין את חלקם בעניין, ישמחו מאוד. אתה יודע מה אחד הדברים המעניינים ביותר בתיאוריית הפרי ריידר הזה? שאני עוד לא פגשתי, ואני מנהל שיחות מהסוג הזה עם תלמידים, עם חברים, עם שותפים, עם יריבים, איתך, עוד לא פגשתי אדם אחד שאומר את זה על עצמו. אף אחד לא אומר על עצמו, אני הפרי ריידר. אני רוצה ליהנות מהטוב הכללי בלי לתרום את חלקי. אתה לא אומר שאין פרי ריידר. כולם מכירים מישהו שהוא האחר. ואני שואל, למה אנחנו כל כך במהרה ובקלות מניחים על האחר שהוא רוצה להיות נצלן, וכל כך קשה לנו להניח על האחר שהוא רוצה להיות שותף. שותף אמת שלי. ראה כמה אנחנו פוחדים מהזולת. ראה כמה הזולת הפך להיות איום עבורנו. אז כל עוד אנחנו תופסים את הזולת כאיום, וכמישהו שמתכוון לנצל אותנו, אין סיכוי לחיי שיתוף. חייבים להתגבר על הפחד הזה מהאחר. כל עוד אנחנו פוחדים כל כך מהאחרים, אנחנו נשארים עבדים כנועים לכוחות שהרבה יותר חזקים שולטים בנו, ומהם אנחנו כאילו לא פוחדים. אז אני מעדיף לפחד מהבעלים של הבנק שלי, מאשר לפחד מהשכן שלי. נראה לי יותר הגיוני לפחד מהבנק מאשר מהשכן. אז אני מאמץ את דבריך ומנסח אותם לעצמי כדי לוודא שהבנתי. כן. אתה לא מפריך את הנושא של פרי ריידר. אתה אומר, אבל לא הכל זה פרי ריידר. יש גם כאלה שנכונים, שיש בהם את הצד ששואף שיתוף, ובוא נמצא אותו. וכאן אני הולך בצד הנוסף ואומר, נבלע אותם. אז יהיה פרזיט אחד פה, 3 שם או משהו כזה, אבל שזה לא יבלום את המהלך הזה. אני קודם כל מאמין שבני אדם ניתנים לתיקון, ופרזיט שיראה שהרבה יותר כיף להשתתף מאשר להתפרזט, יהפוך מפרזיט לשותף. אבל יש לי כלל שאני גם מנסה להציע אותו תמיד לתלמידים, שכשמתחילים לדבר על טבע האדם, אני אומר, אל תגיד משהו על טבע האדם שאינך מוכן להכיל גם על עצמך. דבר עכשיו על הטבע שלך. לא על טבע האדם, על הטבע של יפתח. אז אני אספר לך על הטבע של יפתח. בטבע של יפתח, עד כמה שאני מכיר אותו, ב-44 השנים שאנחנו מכירים זה את זה, בטבע של יפתח יש גם את הפרזיט, יש גם את זה שרוצה שאחרים יעבדו והוא יהנה מפירות העבודה, יש גם את זה שאין לו סבלנות בסוף היום גם לנקות את המרחב הציבורי מכוסות הקפה שהוא שתה שם כל היום, ואז מישהו אחר שיבוא אחריו, הוא כבר ישטוף את הכוסות. האם זה יפתח? האם זה מה שמגדיר את יפתח? או שליפתח יש בטבעו גם תכונות אחרות. הרצון שלו לעשות משהו עם אנשים אחרים ביחד, היכולת התבונית שלו להסיק ולהבין שהרצון הזה גוזר גם מחויבות, וגוזר גם איזושהי חובה לפנות את כוסות הקפה. ובכן, מה תהיה התוצאה הסופית? האם יפתח יפנה את כוסות הקפה הריקות למדיח וישטוף אותם, או לא? התשובה היא לא תמיד תהיה אותו דבר. אני רוצה לקוות שבדרך כלל כן, אבל אולי גם לפעמים לא. האם אנחנו נעצב את כל חיינו החברתיים מתוך הפחד הזה מאותו אחד שרק רוצה לשתות קפה ולא לשטוף את הכלים בסוף? זה נשמע לי כמו תיאור, ואני אומר את זה בחיוך לא דו-משמעי, באמת בחיוך כן, כמו רגע מתוך האח הגדול. לא רואה, אז אני לא יכול לומר. אבל אתה יודע את הסיטואציה. אני יודע בערך. הם בתוך דירה, אנשים שאינם מכירים, והם צריכים בין השאר גם, חוץ מהתחרות, גם לעשות איזו ארוחה משותפת, ומישהו צריך לשטוף, או לא לשטוף, לתת עצות לשוטף, וכו' וכו' וכו', הדינמיקות האלה. אי אפשר לברוח מהן. אוקיי, אני עכשיו אולי מבין פעם ראשונה משהו, שייתכן שהביזריות והפרוורטיות של הסדרה הזאת, שהרי זה מה שמושכת, למה יש לה כל כזה רייטינג? לא בגלל שהיא מלמדת אותנו משהו מעניין על עצמנו, אלא בגלל שהיא פרוורטית. אוקיי? יכול להיות שהפרוורסיה פה בעיני רוב הציבור, היא עצם זה שמכריחים פתאום אנשים נאלצים, מוצאים עצמם בסיטואציה שבה הם נאלצים לקיים חיי שיתוף. זה מראה עד כמה הגוף שהמצב הזה יכול להיות מעורר עניין רק כפרוורסיה. זאת אומרת, אתה אמרת, המושג קיבוץ הוא מושג טעון, אם נציע לאנשים להתחבר התחברויות טעון. אז גם אח גדול טעון, אבל אולי מה שקורה באח הגדול, בצורה פחות קיצונית, יכול להיות סוג של מודל. הרי למשל, בעברית המועצות, היו כמה משפחות, גרות כל אחת אולי בדירתה, אבל חולקות שירותים ומטבח משותפים כחיי שכונה טיפוסיים. למה לא להציב בבית דירות מכבסה משותפת? כן. למה לא לבנות ליד המכבסה מכולת משותפת? ולא רק חדר כושר, אתה אומר. חדר כושר זה דבר ראוי בפני עצמו, כן. ולעשות את זה לא רק לאיזה עשירון עליון, אלא באמת בבתי דירות רגילים, שיתופים, מרחב ציבורי. לבנות מרחב ציבורי. אז גם השומר יכול להיות, השומר, חברת הניהול, אבל השומר בבתי קומות, יכול להיות גם תורנות פנימית. בוודאי.
למה לא? זה נשמע כל כך נורא, זה נשמע כל כך... אבל עכשיו, ראה, אנחנו... אתה יוצא, קיבוצך, קיבוץ תמוז, כן. לסביבה, לקיבוץ אחר? לא, אני בקיץ הקרוב אעבור לגור בסביבה עירונית רגילה, אז תצטרך להיפרד מקבוצתיות מסוימת? צריך להיפרד מקבוצתיות. אבל תוכל לקיים קבוצתיות אחרת? ואני מקווה שאני אוכל לבנות, ולמצוא את הדרכים לבנות קהילה חדשה מהבחינה הזאת. אני מצפה, אני צריך לומר שהעזיבה הזאת היא מבחינתי משהו ששובר את ליבי, אבל אחד הדברים, ככה כשאני רגע מתאושש משברון הלב, אני אומר, הנה, אולי זו הזדמנות לבחון גם אספקטים של התיאוריה שלי, שעד היום לא היה לי הזדמנות לבחון אותם, כי בתיאוריה שלי, בטקסטים שאתה ציטטת, אני כותב כל הזמן, אנשים, אתם חיים בעיר, אתם לא רוצים להקים קיבוץ, גם לא קיבוץ עירוני, אתם לא רוצים להשתתף שותפות כלכלית, לא צריך. תתחילו בלעשות קהילה, תעשו לעצמכם קהילה. אז הנה, יש לי עכשיו את ההזדמנות, האתגר מונח לפתחי. בבקשה, יפתח גודמן, אתה עכשיו לא חבר בקהילה שיתופית, עזבת אותה, תיצור חיים קהילתיים. ואני... תזמין אותי עוד 5 שנים, ונדבר שוב, ואני אספר לך מה הצלחתי. וכאן זו משימה גם משפחתית, כי לחיות חיי קבוצה זה על חשבון העסקים, על חשבון המשפחה. או לעתים, אולי ההפך. אתה יודע, אמר פעם... בדיוק ההפך. אמר פעם המחזאי הדגול אוסקר ויילד, המחזאי הסופר, הוא אמר, הבעיה עם סוציאליזם, the problem with socialism, שהוא דורש יותר מדי ערבים בשבוע. אוקיי? זאת אומרת, כדי להיות סוציאליסט אתה צריך להשתתף בוועד העובדים, ואחר כך בוועד המפלגה, ואחר כך לעשות פעולה משותפת בשכונה שלך, ובסופו של דבר יש רק מספר קבוע של ערבים בשבוע, ואתה גם צריך משפחה. ויש ילדים קטנים בבית. זה בדיוק. עכשיו, מה הבעיה שלו? מה שהוא אמר הסוציאליזם, אני אומר על חיי קהילה. מה הקושי האדיר בלכונן חיי קהילה, וזה הדבר שאני ראיתי בניסיונות שלי כבר עד היום. אז בסוף יחזרו לחדר ילדים. ליצור חדר ילדים. לא, כי זה יפנה את האנשים. כן, תכף אני אגיד גם משהו על זה. מעגל קסמים יפה. חשוב לי להסביר פה את הבעיה. כשאתה מגיע הביתה בסוף יום עבודה, ארוך מדי, כי כולנו עובדים יותר מדי שעות, ומתיש מדי, ואתה בא הביתה וכבר עוד מעט 6 בערב, ובשעון חורף כבר החושך יורד, ועכשיו רק מתחיל מה שקוראים יום העבודה השני, ילדים, עניינים, משפחה, הוא חזר מבית הספר עם איזה בעיה, הפעוטה צריך להכין לאוכל, ואתה גומר את זה, מגיע השעה, נגיד 8:30, 9 בערב, לא יודע איך זה אצלך, אצלנו זה מתכנס לקראת 9 בערב, סוף סוף שקט. עכשיו אתה יכול להתחיל ליצור חיי קהילה, לצאת החוצה, ללכת לתיאטרון הקהילתי, ללכת למתנס, לעשות מפגש של ועד. איזה? אתה שוקע מול הטלוויזיה ונרדם. זו הבעיה. כדי שאנשים יוכלו לעשות חיי קהילה, הם צריכים הרבה יותר פנאי ממה שיש לרובנו במציאות החיים שלנו. ואת זה איך משנים? זה כבר הרבה יותר מסובך. כי כדי לגרום לזה שאנשים בישראל יעבדו הרבה פחות שעות, כבר צריך מאבק פוליטי. כבר צריך מאבק פוליטי סוציאליסטי, מה שמחזיר אותנו למרקס. הנה, חזרנו שוב מההיבט הקהילתי למאבק הפוליטי. מה שאפילו מחדד את הקושי של נשים ביתר שאת. כן. מה שתיארת אז כפל כפליים, מה שעומד מול אישה שרוצה לחיות חיי קהילה, פעילים, אקטיביים, ועם פעילות קבוצתית ומעורבות פוליטית. כל הדרישות החברתיות שאנחנו מציבים והאידיאולוגיות שאנחנו מציבים הן קשות כפל כפליים לנשים, משום שאנחנו לא מוותרים להם על שום דבר. הן צריכות גם קריירה, כי אנחנו בעידן שוויוני, ושחרור האישה, ואישה צריכה לעבוד, ואחרי הקריירה הן צריכות לטפל בילדים, כי אנחנו בעידן שוויוני, ואנחנו עדיין מניחים שהאישה היא זאת שצריכה לנהל את משק הבית, וגם לפתור את הבעיה שהיה לילד בבית הספר, ואז בסוף הערב המוטש הזה אנחנו מצפים ממנה גם להיות מנהיגה קהילתית בשכונה שלה. זה ללא ספק קשה יותר לנשים. אני גם על הפמיניזם שלי מכיל את העיקרון הסוציאליסטי או ההומניסטי, ששחרור האישה כרוך לבלי הפרד בשחרור האדם. כלומר, לא צריך לחפש פתרונות נקודתיים לנשים, צריך לחפש פתרון למצב הכללי שבו אנשים עובדים הרבה יותר מדי, אנשים ונשים. ואולי הקומונה, הקהילה, כמשפחה, קהילה אינטימית, לא נגענו בתוך מרחב הזמן לדבר על קהילה מה היא, איך אני יכולה להסתרע מאיזה גודל מינימלי ועד איזה גודל מקסימלי, אבל אולי, אם נגענו בעניין האישה, אז על הקהילה המשפחתית, זאת אומרת, לא המשפחה כקהילה, אלא קהילה כמשפחה. קבוצה של, נאמר, כמה עשרות, לא יותר מ100, פחות מ100.
היא לוקחת ממש גם את העניין של טיפול ילדים, תורנות כזו, שמפנה גם את האנשים לפעילות הזו, בלי שהילדים מופקרים. אני חושב שקהילתיות מודרנית חייבת להיות מאוד מאוד גמישה בהגדרות שלה. אגב, אף אחד היום לא מצליח להגדיר מה זה קהילה. אתה אומר, לא נגענו בזה. גם אילו היינו נוגעים, הדבר שהייתי אומר לך, זה שכל מאמר או ספר בנושא קהילה מתחיל בזה שאף אחד לא יודע מה זה קהילה. אבל אין לי ספק שהמושג בכל זאת יש בו ערך, אבל הוא מחייב אותנו לחשיבה מאוד מאוד גמישה, ולהגדרות שונות של תפקידים של קהילות. אין ספק שקבוצה מאוד קטנה של אנשים יכולה להעביר אל הקהילה תפקידים עמוקים כאלה, כמו חינוך הילדים. ככל שאנחנו מוסיפים עוד אנשים לקהילה, אנחנו צריכים לשנות קצת את ההגדרות. ואיך מגדירים ספרים בפילוסופיה מתוך צניעות, לא כותבים ההומניזם, אלא על הומניזם, אודות הומניזם. הייתה זו שיחה אודות הקפיטל, אודות דרכך, קצה הקצה, אבל גם הוא מרווה, ומעורר רושם עצום. תודה לך, והניסיון שלך להגשים את התיאוריות שאתה חוקר, מפתח וממזג, ומחבר, הוא מאוד מעניין, ואפילו אפשר לקחת דוגמה. תודה רבה. אני חייב לומר שלתחושתי רק התחלנו את השיחה, רק פרסנו את הנחות היסוד של הדיון שעכשיו צריך